אוקיי, הסרטון הבא הוא על מדר מסדר ראשון. הפעם נפתור משוואה שהיא מדויקת. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא מצא א', מצא פונקציה q x y, כך שהיה המשוואה y cosinus x y ועוד e בחזקת x dx, ועוד q x y dy שווה 0, תהיה מדויקת. ב', בהינתן שמצאתי את q, אני צריך למצוא פתרון למשוואה. אוקיי, אז בואו נתחיל לנו. אנחנו במצב של p dx q dy. כדי שמשוואה תהיה מדויקת, אם זה p וזה q, אני צריך ש-p לפי y יהיה שווה ל-q לפי x. אז בואו נתחיל, מה זה p לפי y? p לפי y זה 0, כאן אני צריך לגזור נגזרת מכפלה, אז הנגזרת של זה זה 1 כפול קוסינוס xy, אז יהיה קוסינוס xy. ואז אני צריך להוסיף, אבל זה בעצם נהיה מינוס, כי הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס. יש כאן נגזרת פנימית שאני גוזר לפי y שהיא x, ואני צריך להכפיל ב-y פה. u תג v ועוד v תג u, אז זה משהו כזה, זה אמרנו 0, אז זה p לפי y, וq לפי x זה כמו שזה נשמע, q לפי x, כן? שתי משתנים שאני גוזר אותה לפי x, זה q לפי x. וכדי שהמשוואה תהיה מדויקת, זה צריך להיות שווה לזה. מעולה, אז מה שווה q? טוב, צריך לעשות אינטגרל בשני אגפים לפי x. בואו נעשה את זה. עכשיו, זה לפי x אינטגרל מיידי, זה לפי x, טוב, יש לי פה מכפלה כזאת של פולינום כפול סינוס, זה אינטגרציה בחלקים, קבוצה אחת, אנחנו נעשה את זה עם di, אז בואו ככה נתרכז בחלק היותר קשה. יש פה אינטגרציה בחלקים, כי יש פה פולינום כפול סינוס, שזה מתאים לאינטגרציה בחלקים. מה שנקרא קבוצה ראשונה, שיש בה פולינום כפול או סינוס, או קוסינוס, או אקספוננט, פונקציות שאנחנו יודעים לעשות להן אינטגרל מיידי. ואם אני רוצה לפתור את האינטגרציה בחלקים בשיטת ה-DI, דיפרנציאלי ואינטגרלי, יש חלק של נגזרת וחלק של אינטגרל, אז זה הולך ככה. בקבוצה הראשונה, אני לוקח ב-D את הפולינום, שאצלנו זה YX, ואני גוזר אותו, האינטגרל לפי X, אז אני גוזר אותו לפי X עד שאני מגיע ל-0. כל פולינום שאנחנו גוזרים אותו מספיק פעמים נגיע ל-0. אז בואו נראה שאנחנו עושים את זה. נגזור פעם ראשונה לפי X זה Y, פעם שנייה אנחנו כבר ב-0. כשיש 0 בעמודה של D, אנחנו עוצרים בקבוצה הראשונה. אז זה הקטע של הפולינום. עוברים ל-I. קבוצה הראשונה, מה שנשאר לי, לוקחים מהאינטגרל, לוקחים את הפונקציה. במקרה שלנו זה הסינוס. כן, זה יכול להיות אמרת לכם גם קוסינוס או אקספוננט. במכפלה הזאת, אז אותם לוקחים באינטגרל, ועושים לזה אינטגרל. האינטגרל של סינוס זה מינוס קוסינוס, ואני צריך לחלק פה, אני עושה אינטגרל לפי x. אז אני צריך לחלק במקדם של x, נכון? זה בחלק ה-ax, מחלקים ב-a, אז המקדם של x פה זה y. אז יהיה מינוס 1 חלקי y קוסינוס xy, או מינוס קוסינוס xy חלקי y. עדיף לי ככה לכתוב את זה, כי כדי להעביר זה, כשאני עושה אינטגרל לפי x, זה הולך להיות קבוע, אז הוא פשוט ימשיך איתי. אז במקום לחלק, אני שם אותו בצד כדי שנבין את זה. אז הקבוע הזה ממשיך איתי. עוד הפעם, אני עכשיו עושה אינטגרל לקוסינוס, אז יהיה סינוס xy. שוב צריך לקדם, אני עושה אינטגרל לפי x במקדם של x, שזה y, אז יהיה מינוס 1 חלקי y בריבוע, סינוס xy. טוב, זה האינטגרל. בעמודה הראשונה שמים סימנים, תמיד מתחילים בפלוס. עוברים אחרי זה למינוס, פלוס וכן הלאה, עד שהם מגיעים לשורה של האפס. והתשובה של האינטגרל הזה זה אלכסון מהמקום הראשון לשני עם הסימן, אלכסון מהמקום השני לשלישי עם הסימן, עד שמגיעים, אלכסונים אלכסונים, עד שמגיעים מעל השורה של האפס. אצלנו שתי אלכסונים כאלה גמרנו, ולכן התשובה היא מינוס, שאני מחלק פה את ה-y ו-y מצמצם, מינוס x כפול קוסינוס xy, ופה מינוס מינוס זה פלוס, y, טוב, y חלקי y בריבוע זה 1 חלקי y, סינוס xy. זה האינטגרל, חלק האינטגרציה בחלקים של ה-yx סינוס xy. אוקיי, אז נחזור חזרה, נכניס פה את האינטגרל שמצאנו, נשים מינוס לפני. האינטגרל של קוסינוס, שוב, זה סינוס xy, נעשה אינטגרל לפי x, ומחלק במקדם של x שזה y, אז זה סינוס xy חלקי y. פה אין לי מה לשים אותו בצד, כי אני לא עושה את האינטגרל כרגע. ואז אמרנו, יש פה מינוס, ואת האינטגרל שהרגע מצאנו לאינטגרציה בחלקים. ועוד קבוע. הקבוע שלי יכול להיות תלוי ב-y, כי כשאני עושה אינטגרל לפי x,
y הוא מבחינתי קבוע, ולכן הקבוע, אני כותב אותו, אבל הוא לא חייב להיות מספרי, יכול להיות תלוי גם ב-y, כי כשאני עושה אינטגרל לפי x, y הוא מבחינתי קבוע. מעולה, זה הפוטנציאל שלי, שזה... סליחה, זה ה-Q שלי, כן? זה ה-Q שלי, לא הפוטנציאל, זה ה-Q. כמעט מצאתי אותו, אפשר לי את הכבוד הזה שתלוי ב-Y. שימו לב רק דבר אחד, שהחלק כאן והחלק פה מצטמצמים, בדיוק אותו דבר, כן, יש פה מינוס לפני, אז סך הכל יישאר לי ה-X, קוסינוס XY ועוד KY. בסדר? זה ה-Q שלי. מעולה. טוב, אז עכשיו, הסתכלו. אמרו לי למצוא Q שכך שאיזשהו קבוע של... איזושהי פונקציה של X ו-Y שתייצר לי משוואה מדויקת. אז תאר לי לקחת הקבוע פה איך שאני רוצה, כל מה שתלוי ב-Y זה יעבוד לי. אני פשוט אקח את זה בתור 0, כן? כל קבוע של Y, אז אני גם אם אני אקח את זה בתור 0, או מספר, או Y, Y בריבוע, כל כזה Q יעבוד לי שהוא יקיים שהמשוואה היא מדויקת. אני אקח את הכי קל לי, שזה 0, ובעצם Q רק שווה ל-X קוסינוס XY. מעולה. עכשיו בואו רק נדגיש שבאמת אנחנו כמובן במשוואה מדויקת, P לפי Y שקודם מצאנו אותו, הוא באמת שווה ל-Q לפי X, כי גם פה זה נגזרת מכפלה, אז 1 כפול קוסינוס, אז זה קוסינוס XY בדיוק כמו פה. הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, צריך להכפיל פה, שאני גוזר לפי X בפנימית שזה Y, ולהכפיל את זה ב-X, ואכן קיבלנו אותם דברים, הם באמת שווים, טוב, מצאנו את ה-Q כך שאנחנו רוצים לייצר מדויקת, אז ברור שאם בחרנו אותו נכון, היא תצא ככה, אז הוכחנו את זה. גם אם היא מדויקת, אז קיים פוטנציאל, שהוא מעין פונקציה קדומה, שהנגזרת שלו לפי X זה P, והנגזרת שלו לפי Y זה Q, ובסוף הפתרון של המשוואה זה הפוטנציאל הזה שווה C. אז בואו נמצא את הפוטנציאל. קודם בטעות קראתי ל-Q פוטנציאל, מצאנו Q כך שזה מדויק, עכשיו נמצא את הפוטנציאל, וכשנמצא אותו ונשווה ל-C, זה הפתרון של המשוואה. אז בואו נעשה לנו את זה. בשביל למצוא את הפוטנציאל, אני ניגש פה למשוואה הראשונה, כרגע אין לי אותו, אז אין לי מה לגזור לפי X, אני אעשה פה במשוואה הראשונה, אינטגרל לפי X בשני אגפים, אז נקבל, האינטגרל לפי X והנגזרת לפי X יבטלו אחד את השני, נקבל באגף שמאל את הפוטנציאל, ופה אני צריך לעשות את האינטגרל של P לפי X. זה P. טוב, זה אינטגרל מיידי. E ב-X זה E ב-X. האינטגרל פה לפי X, Y הוא קבוע, זה יהיה Y שממשיך איתי. האינטגרל של קוסינוס זה סינוס XY, וצריך לחלק במקדם של X, נכון? אמרנו, חשוב, קוסינוס AX זה סינוס AX חלקי A. אז צריך לקדם במקדם של X, שזה Y. אז זה y סינוס xy חלקי y, ה-y וה-y מצטמצם, אז זה סינוס xy בעצם, e ב-x אמרנו זה e ב-x, ושוב, יש לי קבוע שאני עושה אינטגרל לפי x, הקבוע יכול להיות תלוי ב-y, כי כשאני עושה אינטגרל לפי x, y הוא קבוע. טוב, אז כמעט יש לנו את הפוטנציאל, נשאר לנו למצוא את הקבוע. איך אנחנו מוצאים אותו? אנחנו ניגשים למשוואה השנייה, עושים בדיוק מה שכתוב, גוזרים את הפוטנציאל לפי y, ומשווים ל-Q, Q מהמשוואה שלי. אז כשאני גוזר לפי Y, זה קוסינוס XY נגזרת פנימית X, אז זה X קוסינוס XY, זה 0 וזה K תג Y. אני צריך להשוות את זה ל-Q. כשתשוו את זה, זה וזה מצטמצם, נשאר לי ש-K תג Y שווה 0. K תג Y שווה 0, זה אומר לי ש-KY הוא בעצם קבוע מספרי. מעולה, אז תיקחו את הקבוע המספרי הזה, תציבו פה, מצאנו לעצמנו את הפוטנציאל. ברגע שיש לי את הפוטנציאל, שאני משווה את הפוטנציאל ל-C, זה הפתרון של המשוואה. וזה, רבותיי, מסיים לנו את התרגיל. שיהיה לכם הרבה, הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.